אני רוצה רק שתבין דבר אחד. לגביי, השמאל והימין זה אותו דבר. זה עניין של פיקוח נפש, יהודים נהרגים כל יום. כן, אני מסכים. פיקוח נפש דוחה הכל. אני מסכים, רק... צריך לקום ולעשות משהו. אני מסכים, אבל אני אסביר לך תכף משהו... זה קשור לפוליטיקה. אסביר לך. כל יום נהרגים יהודים. אסביר לך. ימין ושמאל, רק חול וחול. שני הצדדים האלה זה חולין. היהודי הזה זועק מקירות ליבו ואומר, אבל כל יום נהרגים יהודים. צודק. אני אגיד לך דבר אחד, יהודי יקר. אתה צועק שאתה רואה יהודי בשעה שהוא מת. אתה מזדעק ומזדעם כשאתה רואה שלושה ילדים קרוטי רגליים. אתה מתעורר רק במצבים כאלה. מיליונים יהודים הולכים לגיהנום, זה לא מפריע לך. החינוך החילוני שמעביר את כולם על דת ישראל ומרחיק אותם מהקדוש ברוך הוא, זה לא מפריע. זה לא ברק. זה לא ביבי. זה לא שמיר. זה לא רבי. זה לא גולדה. זה לא אשכול. זה כולם. איפה אתם לזעוק? שעם ישראל מתאדה, נעלם, מתבולל, איננו. בא הקדוש ברוך הוא, זה מה שהסברתי בהתחלה. ואומר, אני יודע מה כואב לכם. כשאתם רואים את המכות, את הרציחות, אז אתם מתעוררים. כשאתם רואים את ילדי ישראל הולכים לטמיון, מגדלים שערות עם ג'ל, הולכים עם עגילים, שמים בלשון, בקורקבן, כשאתם רואים אותם עם צבעים על הראש, לא כואב לכם שום דבר. כשהם הולכים לקטות, כשהם רוקדים ביערות, כשהם עושים את כל המעשים הגרועים ביותר, לא כואב לכם. כשיש יום האהבה בישראל, לא כואב לכם. כשיש יום הגאווה בישראל, של הומואים ולסביות, לא כואב לכם. כשעוברים על כל דת, לא כואב. אבל יהודי אחד נרצח, 5, 10, 20, די. אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה מה שאתם מבינים, אם זה מה שיעורר אתכם, אם זה מה שיעורר אתכם, אז בלית ברירה אתם מאלצים אותי לעשות את זה. בלית ברירה. כשאני רוצה לעורר אתכם, תתקרבו אליי, האויבים יפלו תחתיכם, אף אחד לא אוכל למשול בכם, זה אתם לא דואגים, לא מוטרדים, אין שאלות. אבל כשמגיע מצב כזה, אז כולם שואלים שאלות. אין אפשרות לבטל את הגזירה, תבינו, רק על ידי מה שאמרתי. יתחלפו פשוט האנשים. אם זה לא יהיה הרב עובדיה, זה יהיה מישהו אחר. אם זה לא יהיה זה, בכל הקומפלקס ישתנה, אבל הוא יישאר אותו דבר. זאת אומרת, אם זה גזירה משמיים, הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו. רבי אלחנן בסרמן, זכר צדיק לברכה, השם ינקום דמו, אמר לנו דבר אחד. כשיש שתי גזרות, שתי סוגי גזרות על ישראל, צריך להבחין מה ההבדל ביניהם. יש גזרות בגוף, ויש גזרות בנפש. יש גזרות גשמיות, ויש גזרות רוחניות. כשהגזרה היא גשמית של הרג ביהודים, זה גזרה שמימית על ידי הקדוש ברוך הוא לעורר אותנו לשוב, כמו בזמן המן. אבל יש גזרה מצד השטן, לא מצד הקדוש ברוך הוא, זו גזרה רוחנית, כמו שהיה בזמן המכבים. כתבו על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל. היום יש שתי גזרות. גזרה רוחנית מתמשכת בארץ ישראל מקום המדינה, וכשלא הבנו ולא עשינו מספיק, באה גם גזרה שמימית על הגוף בשביל שנתעורר. אם לא נתעורר ואנחנו חושבים שנחליף את ברק בביבי או את ביבי במישהו אחר, אם אנחנו חושבים שזה ישנה את המצב, אנחנו טועים, כי אנחנו תולים את ההנהגה לא בשמיים, אלא בבני אדם, וזה טעות. ההנהגה היא מן השמיים,